אחי מתקשר אליי, כן? אני אומר לו, מי זה? זה מישהו מפה כזה. בוא ניגש נראה לכם עובדות. חסן, תגריח. תגריח. הבאת בטרי הספר שאני נותן? רוני עובד במתכת, עושה כל מיני עבודות אומנות במתכת. בוודאי. שכנים שלי עכשיו. כן? הוא אומן, לא? משהו כזה. עכשיו הוא ביוון, עושה עבודות ביוון. מה שכרגע רואים פה זה גידול של חס האייסברג, מבחן זנים וצפיפויות. הבנות כרגע מרווחות, פתחו כל מיני עבודות ריווח של הצמחים, לפי התוכנית של הצוות האגרונומי כאן. אם מצלמה תסתובב קצת נוכל לראות כאן יש לנו את החסה המסולסלת האדומה, נקראת הלולו אדומה. כרגע היא לא מאוד אדומה בגלל בפנים הוא קצת ירוק, בגלל עוצמות האור. עד כמה היא כאן? כאן 34 יום לדעתי, משהו כזה. יש פה כמה צפיפויות. מה המשקל שאתם מייעדים אותה לקטיף? 200 גרם. היא כבר הגיעה למשקל שלה. היא כבר הגיעה למשקל, היא מוכנה להיקטף. נשלחו דוגמאות לכל מיני חברות וכל מיני משווקים. רוצים לראות, לקבל חוות דעת. כמו שרודי הסביר מקודם, סך הכל חוות דעת היו מאוד טובות. בהמשך אנחנו תכף נגיע לכיוון החסה עלי אלון, האוקליף. כאן זאת חסה שהולכת לחיתוך לסלט. המשקל המיועד שלה הוא סביב בין 300 ל-400 גרם, שהיא גם כן, היא כבר הגיעה אליו, מוכנה להיקטף. מה שאנחנו רואים, כל החורים האלה, זה מכאן לקחו את הדוגמאות למשווקים. בואו רק נשלים קצת לפני, כן. קצת על הגידול, לפני זה על האמבטיות, על השיטה עצמה. אוקיי, למעשה אנחנו מגדלים כאן בשיטה הידרופונית, שזה למעשה גידול על מים. אתה יכול לצלם פה את תמיסת ההזנה, אפשר לראות את קצות השורשים מבצבצים. הצמחים יושבים במשך כל תקופת הגידול בתוך תמיסת הזנה. יש לנו מערכת מחשב שמבקרת את כל פרמטרים של תמיסת הזנה, החל בריכוזי הדשן, בהרכב של הדשן ובחומציות שלו. אנחנו דואגים פה כל הזמן לסחרור של תמיסת הזנה. מערכת שכרגע מצולמת נקראת איירליפט, היא מזרימה את המים אל תוך האמבטיה על בסיס של בועות של אוויר, ואנחנו מקבלים זרימה מאוד מאוד חזקה ומהירה. העיקרון הזה משמש לנו גם כדי להשוות את כל התנאים בתוך האמבטיה, החל בטמפרטורה, שבכל האמבטיה תהיה טמפרטורה אחידה, אותו דבר דשן, והכי חשוב מהכל, חמצן מומס. שורשים לא יכולים לחיות בלי חמצן, ואנחנו כאן מזרימים את החמצן אליהם. מערכת הסיבוב, אנחנו אחר כך נצלם אותה. כרגע אני לא רוצה לסובב אף אחת מהאמבטיות פה, משום שהצמחים כבר מאוד גדולים ומוכנים לקטיף, ואני לא אפגע להם בסדר. אני אחר כך ממש נהיה לצלם שם. אוקיי, בואו רק עוד כמה מילים על המתקן עצמו, גודל שלו. יש לנו פה מבנה שמורכב משני תת יחידות. כל תת יחידה היא בערך 5.5 דונם של חממה מכוסה פוליאתילן. מבחינת בקרת אקלים יש לנו פה החל מחימום חלל, מזרון לח
מסך טרמי, רשת צל ומסחררים ומאווררים. אנחנו פה שולטים בצורה די טובה על האקלים. יש לנו בסך הכל אקלים כן יחסית חם ויבש. חסה כחובבת מזג אוויר קריר יותר, אנחנו הצלחנו גם בשבועות האחרונים שהיו יחסית חמים להתמודד עם המזג אוויר בהצלחה. מבחינת המגוון של כל הציוד שיש פה הוא תוכנן והותאם ספציפית לאתר הזה. אז מבחינת עוצמת ההצללה של הרשת, הסוג של מסך שנבחר, סוג המערפלים, הכמות של הצנרת חימום והסוג של החימום, הגובה של המזרן לח, כל הדברים האלה נבחרו בהתאם למקום. כל העבודות פה בוצעו בפיקוח של צוות של אורגניטק על ידי פועלים מקומיים, החל בהקמת החממה, כלה בשתילה, הכל כאן תחת פיקוחנו. יש פה צוות שלנו שנמצא 24 שעות ביממה ומטפל ותומך בלקוח והכל. כרגע מה שאתה מצלם זה חסה אייסברג צעירה שהועתקה לכאן. נלך לכיוון החסה האחרות. כן, שנייה רגע. כל הקודים האלה, יש פה תאריך שתילה וצפיפות. מה זה התאריך הראשון? 9/9? 9/3, אני מניח שזה תאריך השתילה שלו, או למה, אני לא יודע. לא יודע מה הם רשמו. 9/3 זה תאריך שתילה? לא, זה מתייחס לא לגדולים, זה מתייחס לאלה כאן. אלה כאן, זה תאריך השתילה שלו, וכנראה התאריך השני זה תאריך ההעתקה שלו, שהוא מעבור לכאן. לאמבטיה הזאת, לאמבטיה הזאת. רציתי לקנות בסוף, תפסת את העניין. תפסת את העניין אתה, ואמרת לי עצור, פה אני לא מדבר. אתה זוכר את זה? רציתי לקנות מזה. יש לנו גם פה את מחר, אז מה שאתה מספיק צלם היום, מספיק תוכל לצלם מחר. אין לך כמעט אחד פה. תראה, הייתי תסתכל ב-ROI שלחו לכם. לקחו שם בחשבון, נדמה לי 7% או משהו כזה. זה עמוד גם שלהם שתנורים בינתיים, נראה לי כשהם עובדות.
זה משטח שלא היה עליו כלום לפני זה, נכון? מה אתה אומר? זה משטח שהאמבטיה שלא היה עליה כלום לא, לפני היה זה. עליה לפני כן זה, טרק. אוקיי, אז הם קודם סיימו את הקטיף ואחרי זה, ועכשיו הם שותלות? כן, קודם חיסלו. הם לא עושות את זה במקביל, קציר ושתילה. לא, פה היה... כאן זה, קצרו 5 פעמים דרך מהטרף הזה, ואז חיסלו אותו. אז ניקו את המגשים ו... אני לא בטוח שעשו איתם ניקוד, אני רואה שזה לא נוקע. את זה? חוסה! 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 באודי לא סטאקי. לא, חוסה, dico, חוסה. חוסה, אוקיי. כן. זנים קיציים מאוד רגישים לקשותית, הזנים האלה.